ולוג מצא יום חמש. היוש, מה קורה? הגיע היום שכולנו חיכינו לו, וזה יום הניקיונות לפסח. כן, איזה כיף, אני לא סובלת לנקות, אבל צריך. כמו שאתם יודעים, אנחנו מנקים את הבית פעם בשבוע כזה, ממש עוד שנייה ליל הסדר, עוד כמה ימים, וצריך לנקות את כל הבית, אבל הפעם בסופר יסודיות, כי פסח צריך לא רק שיהיה נקי מלכלוך, אלא גם שיהיה נקי מחמץ. זה הולך להיות אינטנסיבי. נשאר לנו ממש קצת חמץ בבית, יש לנו עוד כמה ימים לסיים אותו. תראו את הבלגן המקסים שיש כאן, אני צריכה לשטוף את זה, איזה כיף. אז כמו שאתם רואים, גם צריך לסדר את הבית כי הוא ממש לא מסודר. מה זה? What is this? Seriously girl? בוא נעשה אתגר 24 שעות, אבל קצת יותר ערכי וחינוכי. יום שלם מנקה ומסדרת את הבית. פה יחסית סבבה. אל תדאגו, אני לא אעשה את זה לבד. למה? מה זה? באמת? זאת אשמתי לרוב, אתם יודעים, אני בלגניסטית. טוב, גם אצל ליקיטה יש בלגן. אוקיי, כנראה שאני לא היחידה שמבולגנת. חדר עבודה שלו לא כזה מסודר. בכל מקרה, אז גם ניקיטה וגם אח שלו קיריל, ביחד כולנו נסדר וננקה את הבית. תצטרפו אלינו, תצפו תוך כדי בוולוג הזה ותנקו או תסדרו או מה שבא לכם תכלס. שאלת הוולוג, האם התחלתם לנקות כבר לפסח? אני לא יודעת, זה נחשב למוקדם מדי? היום יום שלישי וממש עוד שנייה שתיים. זה אימא, שמאלה. וואי וואי, חייב דחוף ללכת למחזור. אל תשכחו למחזר. אוקיי, אז אנחנו מתחילים, השטג התחלנו. אז ממליצה לכם, כשאתם מתחילים לעשות ניקיונות, אז תעשו חלוקה מסוימת שכל בן אדם יעשה איזשהו משהו, יהיה לו איזשהו תפקיד בניקיונות. ככה כל אחד ידע בדיוק מה לעשות. אז למשל קיריל, הוא שואב את כל האבק בבית, ברצפה, ואני למשל גם סידרתי את החדרים וגם שטפתי את הרצפה. זה כן מקסים, איזה כיף לראות בן אדם מחליף מצעים, סתם. לפני, אחרי, וואו, מדהים, אלם. וגם עשינו כביסה, וליטרלי פשוט סידרתי כל פינה שנראתה לי מבולגנת. זה גם צורם לי בעיניים לראות שיש בלגן. אני, כמו שאתם יודעים, אני מבולגנת מהר, אבל גם מסדרת מהר. פעם בשבוע או פעם בכמה ימים, לא משנה. קיצר, אז ניקיטה, הוא היה אחראי על המטבח, הוא גם סידר את כל הכלים במטבח, גם ניקה את כל המטבח, כאילו רוב הזמן הראיתי את עצמי מנקה, אבל בוא נגיד שניקיטה השקיע ממש, ובעיקרון פשוט לקרצף, לחזור אפילו על אותו מקום פעמיים, כי יכול להיות שזה לא התנקה טוב, או גם אם אתם רוצים שיהיה ריח טוב אז רצוי כזה לחזור על זה. גם לנקות בכל פינה, הנה אתם רואים כאילו הלך לטוסטר אובן והוא גם עשה את המקלחת וניקה שם את הכל. פשוט כל מקום שנראה לכם שאולי יש בו אבק או שלא ניקיתם אותו מלא זמן, אז go for it ותנקו ברבק. פשוט תהנו מזה, שימו מוזיקה ברקע, תקבילו לעצמכם זמן שבו אתם מנקים ולא לוקחים הפסקה. אל תשכחו לייבש את הרצפה אחרי השטיפה וגם לנקות השירותים. אגב, לפני כמה ימים ניקינו את הכיור במטבח בעזרת מסיר שומנים, לא זה לא פרסומת, וזה עבד פשוט מושלם. בדרך כלל אנחנו מנקים את זה עם אקונומיקה, שזה גם עובד טיל. בכל מקרה, קבלו לפני ואחרי אימאלה ואבאלה. והללויה, סיימנו אחרי כמה שעות. השעה עכשיו 6:05. סיימנו לנקות ולסדר את כל הבית, עכשיו סוף סוף מסודר. יש ריח כזה נעים של רצפז, אתם יודעים, סבונים. וניקיטה עכשיו מבשל לנו ארוחת ערב. מה בתפריט, ניקיטוש? תפוח אדמה עם עוף בתנור. מוש מוש. החלק השנוא עליי, חתיכת בצל. מה יש לי לשנוא כאן? אני לא מבין. לחתוך בצל זה סיוט. למה? כי זה עושה דמעות. וואי, איזה יפה הוא חותך. מי זה שלא מפחד לבכות? אגב, טן טרן, מה זה פה? ניקיטה, מה אתה מצלם? את הוולוג. מה? אתה מצלם וולוג? כן. מה תיקן? אני? סתם.
ניקיטה מצלם ולוג שבועי. באיזה יום התחלת? יום ראשון. ומתי זה יעלה? מתישהו, כן, לא יודע מתי בדיוק. אז מוזמנים בינתיים להירשם לערוץ של ניקיטה, כי בקרוב יעלה ולוג חדש. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הערוץ שלו. מוזמנים גם להירשם לערוץ שלי, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק אם אתם רוצים, לא חייבים, לא מכריחה אף אחד. עושה דמעות. אמרתי לך שזה יעשה לך דמעות. נו, בטח עושה, אבל זה בסדר. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו ים של דמעות. ניקיטה בוכה עכשיו. ואני עורכת לניקיטה את הוולוג, אז אולי זה יהיה טיפה דומה לעריכה שלי. אני אוהבת לערוך וולוגים. אמרתי לו, אולי אני אערוך לך את הוולוג? הוא אמר, יאללה. אתה נראה עצוב. זה בגלל הבצל. לא לשפשף, לא! אסור לשפשף! מה את מבלת עליי? זה יעשה לך עוד יותר. מה, את אמא שלי? אסור לגעת עם הידיים בעיניים כשחתכתם בצל, ואסור לשפשף, זה עושה עוד יותר דמעות. נכון, קיריל? נכון. מה אמרתי? מה, לא אפשר... יפה! הוא כבר מבין, אנחנו לא יכולים יותר לרחל בעברית, הוא מבין הכל. סתר, אנחנו לא מרחלים עליו. תראו, איזה חתיך. הוא צבע את השיער ל... ג'ינג'י. יפה! אבל עכשיו, זה לא ג'ינג'י. כן, זה כתום חום בעיר כזה במציאות. יותר יפה מהעברות שניסינו לעשות לך. לא הלך טוב. אני אשים לכם קישור למי שרוצה לראות. אז אתה בחופשת פסח, נכון? כן. ואתה נהנה בחופשה? אני לא יודע מה זה. שלא יחשבו שאתה סובל כאן. תגיד כן. כן. הוא בא לכאן לכמה ימים להעביר את הזמן. בינתיים אתה בפנימיה לומד, כיף לך? לא, בקיצור, סתם. הוא בא לשמן זית. הוא מצלם ולוג. לא הבנתי למה הוא מדבר לעצמו. הלימודים קלים? לא. משהו כן, משהו לא כאן. חלק כן, חלק לא. ויש לך חדר משלך בפנימיה? כן. עם כמה חברים? שני חברים. שני. והם חברים שלך? ככה. סוג של. וכיף לישון איתם ולהתקלח איתם ולעשות מה שצריך. כן, אבל יש בעיות. זה כמו צבא, בקיצור. בקיצור, כן, אבל... איך אתה אומר כן אם לא היית בצבא? סתם. אני אהיה בגדנה. נכון, נכון. היית בגדנה. וגם תהיה בצבא יום אחד. בן כמה אתה כבר? 17. וואו, הזמן טס. קיבלת צו ראשון? לא, צו ראשון בשנה... אוקיי, הבנתי. יפה. ויום המאה, סתם, נראה לי אין את זה לבנים. מה אתה רוצה לעשות בצבא? כך ודית בודית. נהג מכוניות. מגניב, יש לך רישיון? מה זה רישיון? רישיון נהיגה, כדי לנהוג צריך רישיון. ניקיטה? פרווה. פרווה? אין. כדי שיקבלו אותך לתפקיד, תעשה רישיון. כן, אבל כי אני נעלה ואני... סולדת סיניצ'קה, כך נעברית בי? חייל בודד, כן. אוקיי. אני יכול לעשות בצבא. ואתה עכשיו בכיתה י' ב'? לא, בכיתה י' א'. יפה, אז עוד שנה אחת, וזהו. ואז אתה עולה על מדהים. מרגש. יש לך משהו להגיד לוולוג? סאבסקרייב. יפה. איך אומרים ברוסית? פדפיסוויטיס. פספיסוויטיס. טוב, האוכל מוכן, יצא עכשיו מהטוסטר אובן, וניקיטה הכין גם סלט קרוב עם גזר ומיונז. ברץ. איזה גמורים אתם? השעה האמת לא כזה מאוחר, 22:00, אבל קמתי היום מוקדם ועשינו הרבה דברים ואני עייף. כן, סבבה. מה איתך? אני עם אנרגיות האמת. וואלה, אחרי שניקינו נשארו לך אנרגיות? כן. צריך להמשיך. לא. אז אנחנו עכשיו בפינת האטן, לא להשלים. מאיפה הוא יודע? הוא לא יודע. מאיפה אני יודע? פינת ולוג מצא. יפה! אני אתן לא להקריא. אתה יודע כבר להקריא טוב בעברית? זה יהיה קשה. לא? ניקיטה יקריא. טיפ הניקיון הולך לאביגייל. הטיפ לניקיון שלי הוא לעשות... שלך? למה אתה לוקח קרדיט? אביגייל רושמת. ציטוט. הטיפ לניקיון שלי, לעשות טבלה של כל מה שצריך לנקות ולסדר... ושמסיימים כל פעם מטלה לסמן וי. בדיוק, למרות שלא עשינו טבלה היום. כי פשוט אנחנו יודעים כבר מה צריך לנקות, זה רוטינה חוזרת אצלנו, ככה קבוע, אתה עושה את זה, אני עושה את זה, קירי להצטרף למסיבה, וזהו. אבל תכלס זה ממש כדאי לעשות רשימה של הכל, ככה גם המוח יהיה יותר מסודר. תרשמו לנו מה הטיפ שלכם. שיהיה להם?
יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש. ביי. ביי.